שלום לכולם, אנחנו היום עדיין במבחן תפשין, אתם רואים חורף תפשין עין בית, ואנחנו היום נלמד, נפתור שאלה בטריגונומטריה ממבחן בגרות, בחינת בגרות של 2012, חורף טריגונומטריה, אז מספר 5, בציור שלפניך מאוין, A, B, C, D. אורכי האלכסונים הם 10 סנטימטר ו-16 סנטימטרים. א', חשב את גודל הזווית החדש של המאוין, וב', חשב את היקף המאוין. רגע, אני התקרבתי יותר מדי, אז נמחק את זה, מה שסימנתי. זה לא מעניין. טוב, אלה הנתונים, ומה שאני רוצה להגיד לכם, אני רוצה להזכיר לכם שאתם יכולים בכל שלב לעצור את ההקלטה על מנת לנסות לפתור את התרגיל בעצמכם, ונתתי לכם כאן כמה טיפים. מאוין הוא מקבילית שצלעותיה שוות. זוויות נגדיות שוות זו לזו. האלכסונים מאונחים זה לזה, חוצים זה את זה וחוצים את זוויותיו. אז מה זה אומר לנו? שאם אמרו לנו שהזווית B, אני כותבת כאן, הזווית B היא שווה, בואו נקרא לזו X, אז גם זו תהיה X. הזווית B שווה לשני X. בסדר? ומה אמרו לנו? אני אכתוב פה את האות O. אז אומרים לנו ש-AO או AC ניצב ל-BD. AO שווה ל-OC ו- נקרא לה O1. לזווית הזאת אני קוראת O1 זווית. O1 שווה ל-90 מעלות. אלה הנתונים שלנו, כן? וגם אמרו לנו שאמרו לנו, זה נובע מההגדרה של מאוין, מהתכונות שלו. BO שווה ל-DO. BO שווה ל-DO. אז אם אומרים לנו, אורכי האלכסונים הם 10 סנטימטר, אז DB או BD, BD שווה ל-10 סנטימטר. ו-16 זה AC, סליחה, זה יהיה 16, ו-AC יהיה שווה ל-10 סנטימטר, כי פה זה, בסרטוט זה נראה ככה. אז אמרו לנו גם שהאלכסונים מאונחים זה לזה, חוצים זה את זה, וחוצים את זוויותיו. חוצים את זוויותיו, אמרנו, בגלל זה חילקנו את הזווית B לשתי זוויות. אבל אמרו לנו שזה גם חוצה, אז זה התכונות של המאוין, שהאלכסונים חוצים זה את זה. זאת אומרת ש-AO, AO, כתבתי לכם פה, שווה ל-OC, אבל אם כל AC שווה ל-10, אז AO יהיה שווה, AO שווה ל-5. ומכאן ש-BO גם שווה ל-8. אז אני מסמנת את זה, זה יהיה 5, ופה זה יהיה לי 8, וזה תהיה זווית 90 מעלות, וזהו. אז מבקשים לדעת את גודל הזווית החדש של המאוין. אז ככה, הזווית החדש של המאוין. רק רגע, אנחנו ניפטר מזה, ואז יהיה לנו יותר פשוט. הנה. זהו, אנחנו עם הצבע הירוק. אז ככה. אני אומרת שטנגנס של זווית, טנגנס X, זה זווית, סליחה, זה ניצב מול הזווית חלקי ניצב ליד הזווית. זה טנגנס, ובגלל זה לקחתי אותו פה, כי יש לי את שני הנתונים האלה. ניצב מול הזווית X הוא AO, AO. וניצב ליד הזווית זה BO. אז AO שווה לי ל-5 סנטימטר, BO שווה לי ל-8 סנטימטר, וזה יהיה טנגנס הזווית. אז אם אני מכניסה את זה למחשבון, X יהיה שווה ל-32 מעלות. זה לא מה ששאלו אותי, אני באלף, כן? שאלו אותי גודל הזווית החדש של המאוין, זאת אומרת זה 2X. כי אמרתי, כתבתי את זה, הזווית B
שווה לשני X. אז היא שווה ל-2 כפול 32 מעלות. וזה שווה ל-64 מעלות. אז מכאן שהזווית B שווה ל-64 מעלות, וזאת התשובה. תשובה לאלף. הזווית החדה של המעוין היא בת 64 מעלות. וזהו, עכשיו אנחנו נלך לבית. מה שאלו אותנו בבית? חשב את היקף המעוין. היקף המעוין, אנחנו צריכים לדעת את AB. אתם רואים פה? את AB. יש לנו משולש ישר זווית AOB, ו-AB הוא היתר. אבל יש לנו גם את אורכי הניצבים. אז אם אנחנו נדע את AB, AB, אני כותבת, שווה לסימן שאלה, כתוב לי פה שהיקף המעוין זה 4 פעמים צלע מעוין. AB זה צלע מעוין. 4 כפול AB זה יהיה היקף המעוין. אז מה אני אעשה פה? זה אני בבית. אז אני אשתמש במשפט פיתגורס, ואני אגיד, AB בריבוע שווה, מי זה היה? AO בריבוע ו-BO בריבוע. AO בריבוע ועוד BO בריבוע. כי אמרו לי במשפט פיתגורס, כתוב כאן, במשולש ישר זווית, סכום ריבועי הניצבים שווה לריבוע היתר. נכון? אז גם כאן, זה מה שעשינו, והמשולש שאנחנו מתעניינים בו זה AOB. במשולש AOB, כן, גם קודם זה היה באותו משולש, במשולש AOB. בסדר, במשולש AOB יש לנו את משפט פיתגורס, לפי משפט פיתגורס, ואז יש לנו AB בריבוע, שווה ל-5 בריבוע ועוד 8 בריבוע. וזה שווה 25 ועוד 64 שווה ל-89. אז AB בריבוע שווה ל-89. AB שווה לשורש 89. ומה יהיה היקף המעוין? זה AB, כן? היקף המעוין, היקף המעוין, נקרא לו H. אז H שווה ל-4 פעמים AB. וזה שווה ל-4 פעמים שורש 89. נפעיל את המחשבון ונמצא שהשטח שווה ל-37.73 סנטימטר. לא השטח, ההיקף. אז התשובה שלנו תהיה לבית, תשובה לבית תהיה היקף המעוין שווה ל-37.73 סנטימטר. שימו לב, היקף שווה לסנטימטר, כי אנחנו, העמידה שלו היא בסנטימטר, כי זה לא שטח שאנחנו מכפילים סנטימטר כפול סנטימטר, אנחנו פשוט מכפילים מספר בסנטימטרים, במידה מסוימת. אז זה ההיקף נשאר אותה מידה. טוב, אז הסתיים השיעור, ואני מקווה שאתם שהבנתם. אז בינתיים בהצלחה, ולהתראות בשיעור הבא.